טוב, אז 806 מועד ב', קיץ 2015, שאלה 4. בואו נסרטט אותה קודם, נעלה נתונים. יש פה מעגל, פה יש קוטר, פה העבירו איזשהו קו לכאן ולכאן, טוב, בוא נתחיל לקרוא את הנתונים. זה O, זה B, זה C, זה D, זה E, פה יש 90 מעלות נתון, וזה A. נתון שזה קוטר, R ו-R. כמובן שאני מזכיר לעצמי מיד משפטים, זווית היקפית נשענת על קוטר וכו'. היא נקודה על המשך AD, המשך AD כלומר זה קו ישר אחד, נתון ש-CE ענך ל-AE, נתון שפה יש לי 90 מעלות. רוצים קודם כל להוכיח שמשולש CDE ומשולש ABC דומים. בואו נראה, ABC קודם כל זה המשולש הזה. כמובן שאיזו זווית יש פה? 90. כי היא נשענת על הקוטר, יופי. וזאת היא גם כן 90, נכון? כן. אז כבר יש לנו פה זווית. הלאה, מה עוד נתון לנו שם בתרגיל? שזה קוטר, חסום, זהו, אין לנו עוד משהו. אוקיי, אז בואו נריץ פה איזושהי זווית ונראה לאן זה הולך. אז אם זאת תהיה לנו אלפא, אז זאת תהיה לי כמובן 90 מינוס אלפא. אם זאת 90 מינוס אלפא, זאת זווית שמשלימה ל-180 מעלות, אז זאת 90 ועוד אלפא, אז זאת 90 מינוס אלפא, וזאת מה? אלפא. אז בחצי שניה הרצנו את הזוויות ובאמת הם דומים. יופי, זה הסעיף א', נלקח ב-20 שניות. הלאה, מספרים לנו עכשיו ש-OD ענך ל-AC. OD ענך ל-AC, באים והוסיפו את הנתון הזה שנוצר שמה 90 מעלות. דבר מאוד מאוד חשוב דרך אגב, לא לשכוח, אם אתה מוריד ענך למיתר ממרכז המעגל, אז היות ויצרת שווה שוקיים וגם גולו, הוא כמובן חוצה את המיתר. לא יודע אם אני עוד אצטרך את זה, אבל אני כבר יודע ששתי החברים האלה מה? שווים, כי מספרים לנו שזה מעונה. עוד מספרים לנו שהשטח של CDE חלקי השטח של ABC, שאני מזכיר לכם שזה היו המשולשים הדומים, זה 1 ל-4. אני שם שנייה את זה בצד. אם מספרים לנו שהשטחים הם 1 ל-4, אז סיפרו לנו בעצם גם את יחס הדמיון. חצי. כן, יש לנו משפט שיחס דמיון בריבוע, כיחס מה? השטחים. אז מפה נובע שיחס הדמיון הוא חצי. בואו נפעיל שנייה את החצי הזה. זה היה שני R להזכירכם, אז אם זה שני R, yeah. אז זה R. Okay, זה חשוב מאוד לקנות את המידע הזה. Yeah? אני יכול דרך אגב לעשות עוד דברים. אם זה למשל שני X, הוא נמצא מול 90, מול 90 מינוס אלפא, אז כמה זה יהיה? X, כי הוא נמצא מול 90 מינוס אלפא. אתם איתי? כי מול הצלעות הדומות yeah. יש... מול הצלעות הדומות, מול הזוויות השוות, יש צלעות פרופורציונליות. אז אם לזה קראתי שני X, והוא נמצא במשולש הזה מול 90 מינוס אלפא, אז הצלע הזאת שנמצאת מול 90 מינוס אלפא X. האמת שאני לא זקוק לזה, אבל רק הראיתי. אני חושב שמה שחשוב כרגע, שפה מסתתר לו איזה משולש, שווה צלעות. בוא נשתמש בו. ופה מסתתר לו איזה משולש, ושוקיים. אז בואו קצת נשחק עכשיו משחק. אז קודם כל אני יודע שזה יהיה 60 מעלות, וזה יהיה 60 מעלות. זה יהיה גם כן מה? 60 מעלות. אתם איתי? כן. הלאה. זאת תהיה כמה? בואו נראה כמה זאת תהיה. האמת שאני לא יודע. אני יכול אבל לחלץ בטח כל מיני דברים פה, נכון?
בוא נראה, אם זאתי 60 וזאתי 90, אז כמה זאתי? 30. 30, נדע. שתי חפיפות. לא, אני מנסה להכניס את הזוויות קודם כל, וכמה זאתי? 30. גם כן 30. עכשיו תראו, זאתי אמרו שהיא 90, אתם זוכרים? כי היה לנו היקפית על הקוטר, אז אם זאת 30, אז כמה זאת? 60. עכשיו זה עוד משולש ושוקיים, אתם רואים את זה? שיש לו זווית ראש של, זווית בסיס של 60, אז זאת אין לה ברירה אלא מה להיות 60, וזאת אין לה ברירה אלא להיות 60. מסתבר אם ככה ש-90 מינוס אלפא זה 60, אז אלפא זה מה? 30. אז אם אלפא זה 30, אז פה יש לי גם כן 30, פה יש לי 30, פה יהיה לי 60. בוא נשלים, נשלים. 60-60 יהיה 60. אם זה 60, אז זה 60, כי זה שווה שוקיים, אז זה 60, אז זה 30. בקיצור, מה שקרה פה חברים, שנוצר פה, אפילו לפי דעתי, אתם לא מאמינים מה? נוצר פה חצי ממשושה. אתם רואים את זה? ממש ממש, הצורה הזאת שנוצרה פה היא חצי ממשושה. כי במשושה, אם תסתכלו, אני אוציא לכם את התמונה, משושה נראה כך. משושה משוכלל. משושה מאוד משוכלל. ככה יראה המשושה. במשושה חברים, R, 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 R. ומה שהם עשו בתרגיל הזה, מי שבנה אותו, הוציא את הצורה הזאת החוצה, והתחיל לבלבל את השכל על הצורה הזאת. אתם איתי? אז כמובן, שאני מאמין עכשיו שגם כולם רואים שיש פה מאוין. עכשיו, אם הזווית הזאת היא 30 מעלות, והזווית הזאת היא 30 מעלות, והזווית הזאת היא 60 מעלות, ופה יש 90, ופה יש נקודה, היחידי שיכול להיות מאונח ל-C, זה רק אם C יהיה מה? משיק. כי רק הרדיוס יכול להיות מונח ל... איך היית כותב את זה? הרדיוס מונח למשיק בנקודת ההשקה, או משפט הפוך. אפשר להשתמש בזווית במשיק. בהחלט, במשפט אחר שאפשר להגיד, שאם זה 30 מעלות, והזווית פה היא 30 מעלות, אז רק המשיק ייצור זווית עם המיתר ששווה לזווית ההיקפית שנשענת על המיתר. באפשרויות אפשר לכתוב את זה. משיק עם מיתר מעולה, איך על זה? כן, משפט מעולה. בוא נראה מה שאלו, כי אני לא, האמת שככה עבדתי די ככה ברצף. הוכח ש-OC ענך ל-AD. אז הנה, הזווית פה היא 90 מעלות, ולכן OC באמת מה? מקביל ל-AD. סיפור שלי לא הכי טוב, אבל בסדר. הוכח ש-C משיק למעגל, אז הוכחנו שנוצר שם הזווית של 90 מעלות בנקודה יחידה, וכמובן משיק למעגל, אחרת היה חותך את המעגל, אם לא היה 90 מעלות שם. טוב. אפשר להציף א' של שאלה 7? זה נורא. כן, נעשה עכשיו להציף א' של שאלה 7.